מייקרוסופט אאוטלוק, ארכיון פריטי דואר. סביר להניח נתקלתם פעמים רבות בהודעה ממנהל מערכת, הודעה אוטומטית הנשלחת על ידי השרת, שחרקתם מגבולות אחסון שלכם בתיבת הדואר. מכיוון שתיבת הדואר שלכם, כפי שנראה עוד מעט, נמצאת על השרת, יש קיימות מגבלות של מקום לאותו השרת, ולכן מפעם לפעם אנחנו צריכים לפנות את המקום הזה, כדי שנוכל לאחסן פריטים חדשים. כפי שאמרנו, תיבת הדואר שלכם נמצאת על שרת דואר. כמובן שאנחנו לא לבד על שרת הדואר, יש עוד משתמשים רבים ביחד איתנו, ולכן לכל אחד הוקצב מקום מסוים שהוא מוגבל מן הסתם, לאחסן את פריטי הדואר שלהם. בגלל ההגבלות האלה, לפעמים, פעם בכמה זמן, אנחנו נגיע לקצה היכולת שלנו, זה קורה לרבים מאיתנו, ולכן כדי שנוכל לאחסן פריטים חדשים, גם אלה שאנחנו שולחים וגם אלה שאנחנו מקבלים, אנחנו נצטרך להוריד מהשרת חלק מהפריטים האלה, להוריד אותם למחשב האישי שלנו, כדי שיהיו בארכיון. מצד אחד הם לא נמצאים בתיבה, ייתכן והפריטים האלה הרבה פחות חשובים עכשיו עברו כמה חודשים, אבל בכל מקרה היינו רוצים שהם יהיו אצלנו, וזאת למה יש לנו את האופציה הזאת. ההבדל בין תיבת הדואר לבין קובץ הארכיון, כפי שאמרנו, זה שתיבת הדואר יושבת על שרת המרכזי אצלנו, השרת הארגוני, וקובץ הארכיון מאוחסן על ידי מחשב האישי שלנו, הקופסה הגדולה שיושבת מתחת לשולחן. קיימות שתי אפשרויות לבצע ארכיון. אפשרות אחת היא ארכיון ידני, זאת אומרת אנחנו נכנסים ומפעילים את הפונקציה של הארכיון, והאפשרות השנייה זה לבצע ארכיון אוטומטי שאוטלוק יבצע בעצמו פעם בכמה זמן, בכמה שנגדיר לו. אז קודם כל נלמד על האפשרות הידנית. על מנת להפעיל ידנית את אפשרות הארכיון, אם יום אחד קיבלנו הודעה שהנה חרגנו מגבלות המקום ואנחנו צריכים לפנות את המקום, אנחנו ניגש לתפריט פייל, או בעברית קובץ, וניגש לרשומה בשם ארכייב או ארכיון. דרך אגב, במקרה ואתם לא רואים אפשרות זאת, ניתן ללחוץ על חץ בתחתית התפריט ולפתוח שאר אפשרויות. לאחר שנלחץ על ארכייב או על ארכיון, נקבל רשימה שהיא בעצם מראה לנו את תוכן של תיבת הדואר שלנו. כפי שאתם רואים כאן, במקרה הזה תיבת דואר של אדמיניסטרטור, באופן אוטומטי Outlook בוחר לארכיון את התיקייה בה אנחנו נמצאים כעת. אני ממליץ בדרך כלל לבצע ארכיון מלא של כל תיבת הדואר, כך נוכל לחסוך כמה שיותר מקום. לכן במקרה הזה נבחר את כל תיבת הדואר ונגדיר תאריך. בדרך כלל זה מאוד תלוי במשתמש, חלק מהמשתמשים אפשר ניתן להגדיר חצי שנה, אבל משתמשים כבדים, חלק מהמשתמשים יצטרכו להגדיר תקופות יותר קצרות, במיוחד אלה שעובדים הרבה מאוד עם מערכת הדואר, אלה שמקבלים קבצים מצורפים מאוד גדולים. במקרה הזה אנחנו נבחר כל מה שיותר ישן מהראשון לינואר 2010. זאת אומרת, כל מה שישן יותר מתחילת שנת 2010 ייכנס לארכיון. ה-V כאן הוא די חשוב, אנחנו יכולים להגדיר לכל תיקייה, אנחנו נראה את זה עכשיו. במקרה והגדרנו לתיקייה אפשרות לא לבצע ארכיון אוטומטי בתיקייה הזאת, לדוגמה זאת תיקייה חשובה, בעזרת ההגדרה הקודמת הזאת נוכל לכלול גם את התיקיות האלה בארכיון. זאת אומרת, במקרה ואנחנו לא רוצים שארכיון יבוצע אוטומטית בתיקיות האלה, אבל אנחנו כן רוצים לבצע אותו ידני כרגע, ה-V הזה נותן לנו אפשרות לכלול גם את התיקיות האלה בתוך הארכיון. והדבר האחרון, שורת כתובת הקובץ, בעצם השורה שמגדירה לנו לאיזה קובץ אנחנו מעבירים
את הארכיון, בדרך כלל ברוב המקרים לא תצטרכו להתעסק עם זה. וכפי שאמרנו, אחרי שבחרנו את הטיבה ובחרנו את התאריך, נלחץ על OK או אישור, והארכיון יבוצע. לי, כפי שאתם רואים, אין הרבה אימיילים, לכן הארכיון שהיה כאן בשורה התחתונה רץ מהר מאוד, אבל במקרה ויש לכם הרבה הודעות, זה יכול לקחת עד רבע שעה או אפילו קצת יותר. לטובת העניין, כן ניתן לעבוד עם המחשב ועם האוטלוק בזמן הזה, האוטלוק מבצע ארכיון ברקע. האפשרות השנייה זה לבצע ארכיון באופן אוטומטי. מתוך תפריט Tools או כלים, נבחר Options או אפשרויות. גם כאן, אם אנחנו לא רואים את אפשרויות, ניתן ללחוץ על החץ למטה על מנת לפתוח את שאר התפריט. נלחץ על Other או אחר, ויש לנו אפשרות Auto Archive או ארכיון אוטומטי. אם נלחץ על כפתור Auto Archive, נוכל להגיע לחלון שבו אנחנו מגדירים את אותן ההגדרות דומות מאוד למה שהגדרנו לפני דקה בצורה ידנית, אבל להרצה אוטומטית. קודם כל נוכל להגדיר כל כמה זמן רץ הארכיון אוטומטי. שוב, זה מאוד תלוי בכמה אתם משתמשים במערכת הדואר. אם אתם משתמשים הרבה, עדיף להגדיר אפילו 7 ימים. אם אתם משתמשים יחסית מעט, זאת אומרת אתם לא נתקלים הרבה בהודעות שחרגתם מגבולות האחסון, ניתן להגדיר את זה אפילו מעל ל-14 ימים. ההגדרה הזאת השנייה נותנת לנו אפשרות, אם היא שואלת אותנו אם אנחנו רוצים שאוטלוק ישאל כל פעם לפני שהוא מתחיל את הארכיון האוטומטי, יכול להיות יעיל אם אנחנו בדיוק עומדים לסגור את המחשב. האפשרות הזאת, Delete Expired Items, זה בעצם אפשרות, אם השולח של הודעות דואר שאנחנו מקבלים מגדיר שהודעת דואר שהוא שולח פג התוקף לאחר תאריך מסוים, ארכיון אוטומטי ימחק הודעות האלה. זה בדרך כלל מוגדר להודעות בעלות רגישות. אם אנחנו רוצים שהודעה שקיבלנו, ששלחנו או השולח אחר שלח אלינו, תימחק אחרי זמן מה. כאן בעצם אנחנו מגדירים archive או delete old items, אם אנחנו אכן רוצים לבצע ארכיון. בעצם רוב ההגדרות האלה אנחנו לא ניגע בהן בכלל, אבל כן, אם ההגדרות האלה לא מוגדרות, כדאי להגדיר להן. כדאי להגדיר את ההגדרות האלה, במיוחד אם אנחנו נתקלים הרבה במצב של בעיות אחסון. אנחנו יכולים להגדיר כמה חודשים או שבועות או ימים, עד כמה הפריטים ישנים שאנחנו רוצים לאחסן אותם. זאת אומרת, אני יכול להגדיר לדוגמה פריטים ישנים משלוש שבועות לאחור או משישה חודשים לאחור, זה גם אפשרי, אפילו שנה. וכאן כמובן אנחנו מגדירים את הקובץ, שוב, בדרך כלל אנחנו לא ניגע באפשרות הזאת. והכפתור האחרון, apply these settings to all folders now, זה במקרה ואנחנו רוצים שההגדרות האלה יחולו על כל התיקיות שלנו. זאת אומרת, אם אין לנו תיקיות יוצאות דופן, שאנחנו רוצים שכל התיקיות יוחסנו בארכיון אוטומטית בדיוק בהגדרות האלה, נוכל לעשות את זה, ללחוץ על הכפתור, ועכשיו ההגדרות האלה חלות על כל תיבת הדואר שלנו. נלחץ על אישור ועל אישור שוב, וזה בעצם זה. בצורה כזאת אנחנו מבצעים ארכיון אוטומטי וארכיון ידני של תיבת הדואר שלנו. בעצם טכניקה מאוד מאוד יעילה במקרה ואנחנו נתקלים הרבה בהודעות שגיאה על אחסון דואר.